חדשות ספורט, שבת 31 באוקטובר, היום בליגת העל, הפועל תל אביב מול ביתר ירושלים, בלומפילד, 10:50 בערב, שידור ספורט 2, ולפני המשחק לביתר ירושלים 3 נקודות. היום מכבי פתח תקווה ניצחה 2-0 את הפועל חיפה, ותוצאת מחצית מכבי נתניה מובילה 3-0 על הפועל כפר סבא. היום עירוני קריית שמונה מול הפועל חדרה, מחר בני יהודה מול מועדון ספורט אשדוד. ביום שני באצטדיון טדי הפועל באר שבע מול בני סכנין, ובאצטדיון סמי עופר בחיפה, שעה 9 בערב, מכבי חיפה מול מכבי תל אביב. היום בליגה הספרדית ריאל מדריד ניצחה 4-1 את ווסטקה. לריאל מדריד כבשו עדן עזר, בנזמה, צמד ווולברדה. לווסטקה צימק פררו בסיום ניצחון 4-1 לריאל מדריד על ווסטקה בליגה הספרדית. היום במשחק מרכזי בליגה האנגלית, ליברפול מול ווסטהאם. כדורגל, מרדונה חוגג 60 שנים, יש לו יום הולדת. הוא חוגג 60 שנים, יש לו יום הולדת. כדורסל, היום בחצי גמר גביע ווינר, הפועל ירושלים מול הפועל חולון, ומחר בחצי גמר גביע ווינר, בכדורסל, מכבי תל אביב מול מכבי ראשון לציון, בחצי גמר גביע ווינר, בכדורסל. עד כאן חדשות ספורט, שבוע טוב, להתראות.